לא שמע, במיון לצערנו, מאחלים לחמה מהירה. עם סיזה הקצפת, הצלחנו לשלוף לכם בדקה 90, המון אהבה וחום. למיסטוב דבן! מיסטוב דבן! איפה הכפיים למיסטוב דבן, חברים יקרים? במילים ארוכות, ואתה במילה שלוש שאוי ידידי, ודש לחייך ואני קבע שתבין שמיסטוב דבן את הכפרפריך השמש שלך, בקריאה ואני מבליגה, בזור אתה עוצפי לאן שיקחו אורות נמשל, אם אני Thank you.
שכבר אנחנו היפים מאוד, מן השירים הוא הפעולות,
Thank you.